חבר הכנסת אמר בן גביר, צום קל קודם כל, תגיד, סתם אני חייב בסוגריים, המבטחים שלך מקבלים תוספת? כי אם כל היום טיילת, אתה בכל הארץ... לא יודע, אמרו לי עכשיו, חוזרים הביתה, נכון, אמרתי לה, מה פתאום, יש לנו עוד כאן וכאן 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 וכאן. הסתכלו לשמיים וצחקו, אבל אני חושב שהם שמחים להיות המבטחים שלי. אז בוא נדבר על סוגיית הר הבית, דעתי אתה יודע, אבל אנחנו, זה עניין של רבנים, כל אחד משהו אומר, 2,000 יהודים, יותר מ-2,000 יהודים עלו היום, ירו טיפה. כמו שאתה אומר, השמיים לא נפלו. עליתי, הייתי שם, והיינו, שמענו בבוקר, וואי, אם הוא יעלה, ומה יקרה, ואיך יקרה. עליתי, שום דבר לא קרה, היו שם איזה 20-30 צעקו, אידבח אל יהוד, אללה הוא אכבר, צעקתי להם, עם ישראל חי, המשטרה פיזרה אותם, אגב, מילה טובה, גם למפכ"ל, המפקד המחוז, עשו עבודה טובה. אני מבין את העמדה של גורמי הביטחון, שאמרו, לאורך כל היממה האחרונה, אם אנחנו נמנע מבן גביר לעלות להר הבית, המסר יהיה מסר של כניעה. אם אנחנו נמנע ממנו להיכנס להר, אנחנו אומרים... אז אני חייב להגיד לך שאנחנו קיבלנו בבוקר עיתונאים תדרוך כזה, בלי שמות, אבל מתוך המשטרה. הייתה פגישה, ישיבת מטה, שדנו בנושא של ירושלים, והמשטרה אמרה, הטרור לא יקבע לנו היכן להיות. עכשיו אני חייב לשאול אותך, אני לא אוהב לעשות פוליטיקה, בטח לא בתקופה של זה, אבל חייבים לשים את הדברים על השולחן. אלו צלילים שלא שמענו מהמשטרה בזמן נתניהו. לא נתנו לך להגיע למקומות מסוימים. נכון, ויכול... מה, יש פה פוליטיקה? אתה אומר, ואני רק... לא, כי אתה יודע, זה אחד מאוד פשוט. אני בהחלט מבין, והתחושה היא לא טובה, אבל אתה יודע מה, אולי... יש גם צבע אדום עכשיו בכיסופים, צריך לומר. נירים באזורים האלה, אין השלושה נירים וכיסופים, נעדכן אתכם על כל דבר שהתפתח שם, זה חלק מהדברים שאנחנו עושים כאן. בוא, אז אולי זה גם מסר, אבל זה מסר למקבלי החלטות במדינת ישראל, שבסוף בסוף מי צריך לנהל את העניין, זה מקבלי החלטות. משטרה זה גוף ממליץ, שבק זה גוף ממליץ, זה גופים שצריך לקחת את הדברים שהם אומרים בשיקול דעת מאוד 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 גדול ורחב, אבל בסוף מי שנבחר הוא צריך להיות בעל הבית, ואני אומר לך, שאני כל פעם שאני הולך ואומר אנחנו כאן בעלי הבית ואני לא ממצמץ, אני רואה את המסר, אני רואה מה קורה להם שם. הם מורידים את הראש, הם מורידים את הראש כי הם רגילים שאנחנו מתקפלים, וכשלא מתקפלים, מנצחים. אבל תראה מה שקורה פה. אנחנו אתמול צעדנו עם דגלי ישראל בשער שכם, בשער האריות, אלפי אנשים עם דגלי ישראל, ואף אחד לא דיבר מילה. ואתה עלית היום להר הבית, ואף אחד לא דיבר מילה. עובדה שבסוף, אם אנחנו מתעקשים, אז המחבלים מתקפלים. מה קרה שמערכת הביטחון פתאום מבינה את זה, את מה שאתה אמרת, את מה שאנחנו אמרנו, כאילו, מה בכל זאת היה השינוי במערכת הביטחון? אומר, בועז, זה אולי יש כאן יד, מה שנקרא... זה מוזר. מה שנקרא, יש שם מי שרוצה יותר להצליח כשלפיד בשביל... אני לא יודע. השאלה זה פוליטיקה שמערכת הביטחון הבין את מה שאנחנו אומרים כל הזמן? אני לא יודע, אבל אני כן יודע דבר אחד. יש לנו הזדמנות בעוד 3 חודשים להחליף אותם. תהיה כאן בעזרת השם שלט ימין ימין. זה המבחן שלנו, שאף אחד לא יתרץ. לא במפקדים בצבא שלא רוצים לעשות ככה, וקצינים שלא רוצים לעשות ככה, ופרקליטים שלא... אין תירוצים. חובת ההוכחה תהיה על ממשלת ימין. אם אנחנו נהיה בעזרת השם בממשלה, זה חובה שלנו. ואם אנחנו לא מסוגלים, אז באמת אולי עדיף שלא תהיה ממשלת ימין. אני אומר בצורה הכי חד משמעית, אני חושב, ואני מכוון את עצמי, בפעם הבאה להיות בעמדת השפעה, אני אשמע כל דרך, כל מי שיבוא, כל איש מקצוע, חייבים לשמוע, גם יש הרבה תובנות. אבל בסוף, בסוף, בסוף מי שצריך לקבל את ההחלטה, זה זה שבחרו אותו. זה זה שהציבור רוצה שהוא יוביל את מדינת ישראל. אתם כאופוזיציה, אני רואה שבאופן כללי בוחרים כרגע לא לבקר את הממשלה על ההתנהלות שם בעזה. אבל אני אומר לך מהצד. למה לא לבקר? אני נתתי להם ביומיים של רעיונות, אני נתתי להם גב מוכלל, אנחנו לא כמוהם. לא, אבל כרגע, אבל אי אפשר להימנע מהעובדה שהם עושים פוליטיקה, הממשלה, יש פה שיקולים פוליטיים. בוודאי. בכל ממשלה יש, דרך אגב, לא רק... יכול להיות שההחלטה לצאת למערכה הזאת היא בכלל משיקולים פוליטיים, למרות שאשתי יש לה תיאוריה אחרת. כשאתה רואה את הרשימה המשותפת גם... אשתי אומרת, יאיר לפיד היה בבריכה, באו אליו, אמרו לו, תשמע, וזה, הוא אומר, תעזבו אותי, תנו לי להמשיך להיות בבריכה. אבל בוא, אם אני עוזב את הציניות,
אני אומר דבר אחד פשוט, לא אכפת לי מה השיקולים. אני נותן להם גב, אתה יודע מה למה אני נותן להם גב היום ורץ מאולפן ואולפן ואומר, אני מגבה אותם, כי אני לא כמוהם, אני רוצה שנצליח. אם ישראל תקטוש ותקטוש ותקטוש ותמשיך לקטוש, אני הראשון שיברך, אמרתי היום בגלי צהל, אני מוכן לעלות כל בוקר לכאן ולהגיד, אני בעד הממשלה. אמרו בימים שלא מתראיינים בגלי צהל? כבר מזמן מתראיינים. אני בעד, אני אומר בצורה הכי, אבל העדיפות היא כאן, הפייבורית היא כאן, אני מזכיר לך, שבסופו של דבר, כשהייתה לי איזו הצהרה חשובה לתקשורת, אני באתי לכאן. העניין הוא פשוט, אבל... תבדוק את זה במהלך השבוע. אתה יכול לבדוק את זה, אתה יודע שאני צודק, אבל העניין הוא פשוט וברור. בסוף, בסוף, בסוף צריך להיות ענייני. אם הם ימשיכו כך, אני איתם. איפה הבעיה? שהם לא ימשיכו כך. הבעיה שכבר עכשיו הם מתחילים לגמגם ולהגיד בואו נעצור ובואו נ... יש לנו הזדמנות למה לעצור, לקטוש אותם ושלא יספרו לי. אבל רגע, מה עם תושבי הדרום? הייתי באשקלון שעתיים לפני כניסת שבת. אמרו לי תושבי אשקלון, איתמר, שאנחנו נהיה כאן כמה זמן במקלטים, שבוע, שבועיים, אפילו חודש. רק שיקטשו אותם, רק שילחמו בהם, רק שימשיכו עם המבצע הזה. כן, בהחלט. טוב, אנחנו לא ניכנס לעניינים של מסע ומתן בתשעה באב, וגם לא בתקופה הזאת של זה, וישב לפניך כאן על הכיסא רוטמן, מן הסתם, אולי תשבו יחד, מי יודע. תראה, נגיד במשפט אחד ואתה צודק, בתשעה באב לא עושים פוליטיקה, אבל אני חושב שאתה יכול להעיד על זה, ולא רק אתה, אלא כל מי שיושב כאן, כמובן, יש כאן מישהו שאנחנו לא מכניסים אותו לשום דיון פוליטי, צבא הוא מעל הפוליטיקה. מה זה? הצבא לא בפוליטיקה, מה אני אגיד לך? הצבא זה הגוף הכי פוליטי שיש. מה אתה רוצה לסבך אותו? לא, לא מדבר על טסלר, טסלר מסביר. הנה עוד הזקה דרך אגב, כעת בהזקה נוספת, כעת ברעים. כרגע בגזרה הזאת מתן, אנחנו נהיה עם כתבנו שם בדרום לשמוע מה קורה. אני חושב שמי שנמצא כאן בשולחן ועוקב אחרי ההתנהלות שלי, יודע כמה אני רוצה, יודע כמה אני מוותר וכמה אני... אגב, אני סופג ביקורת לא מעטה, אבל אדרבה, אני אומר, דווקא את הדברים האלה, דווקא עכשיו, דווקא שאנחנו בעיצומו של יום תשעה באב, בעיצומו של יום שמחויבים באהבה ובאחווה, אני אומר לחבריי, בואו נמשיך את החיבור הזה. החיבור הזה ניצח, החיבור הזה יכול לנצח, החיבור הזה יכול לגדול. בואו נמשיך את החיבור הזה עם כולם, גם עם הציונות הדתית, גם עם נועם. אני רוצה גם את נועם בתוך החיבור הזה, חושב שזה אפשרי. בואו נשלב את הכוחות. וגם ההרזיה עוזרת לצום, מן הסתם, לא? נעלמת קצת בזה, אבל זה לא רע, לא רע. אני לא מספיק לאכול. אולי כדאי להיות בפוליטיקה, אתה רואה, אתה נהיה בריא, אתה רץ כל היום. תשמע, את אשתי אמרה לי שמהרגע שנהייתי בפוליטיקה, השיער שלי הלבין. היא אומרת, עכשיו שנה בפוליטיקה, תראה מה קרה לשערות שלך. עוד שנתיים, שלוש, הכל יהיה לבן. בסדר, הכל בסדר. לפי מה שאתה אומר, עוד שנתיים, שלוש, אתה שר לביטחון פנים בכלל בתקופה הזאת, אז דברים כאן ייראו אחרת. חבר הכנסת איתמר בן גביר, שקודם כל המשך צום קל, צריך לזכור שאנחנו בתקופה לא פשוטה, גם היום הזה הוא יום לא פשוט, גם בהיסטוריה שלנו וגם בהווה ובעתיד. זה חלק מהחיים, ולא בכדי הדברים מתרחשים. אנחנו תמיד רואים שהכל מלמעלה. רק בצום. בתקופה הזאת, שיהיה יום שקט וצום קל. המשך תודה רבה. צום קל. אנחנו...